החזירים הזבל המטומטמים האלה שעופו לי כבר במכשיר טלפון, הפליצות האלה. אי אפשר להשתמש בו, שיעופו חזירים בני חזירות, לא מבינים. כל דבר נתקע. אני עושה קופי פסט, עובר לי הפסט הקודם. הקופי הקודם, לא הקופי הנוכחי. כל דבר אני צריך ללחוץ 5-10 פעמים, 20 פעמים, החזירים האלה. תוקעים לי את כל הטלפון, אתמול עשיתי שחזור להגדרות יצרן. תוקעים לי את כל הטלפון, נפליץ אותם מטומטמים המגושמים האלה. שיעופו כבר לכוסים אימא שלהם, כמה אפשר לסבול אותם? עם מחשמה, מילאו לי את כל הטלפון במזבלת הטרמה של ירושלים, החזירים האלה. כל הטלפון נתקע, אי אפשר להשתמש בו עם מחשמה. חיות אדם שעופו לי מהידיים המטומטמות והמזוהמות שלהם, מהמחשב ומהטלפון, החזירים האלה. לא רוצה להשתמש בתוצר, בסוסית הנחותה תוצרת ישראל. רוצה להשתמש בשיומי. לא בחר המזבלה של ישראל מירושלים, בשיומי, חזירים, שילמתי בשביל שיומי. אם זה היה בשביל מזבלה מירושלים, לא הייתי משלם 1,000 שקל. הייתי משלם אולי 50 שקל. יימח שמם, לא 1,000. שעופו לי כבר מהטלפון החזירים האלה, אי אפשר לעשות בו כלום.